לב החדשות ומבזק מיוחד המשודר לכם ממוקד המצוקה של חברת נטלי סקיולייב, חברת הרפואה התחופה המובילה בישראל מכאן מיד. תחקיר מיוחד שביצע צוות החדשות על החשיבות האדירה בגילוי מוקדם של התקפי לב במיוחד מתברר עבור כאלה שכבר עברו התקף לב. הנה. אי אפשר לתת תשובות כאלה בשלוף, אבל זה לא עובד. סליחה, רגע, אבל לא דיברתי איתך. אם זה במשרד, אם זה בטלפון, אם זה בבית, אם זה בשתיים לפנות בוקר, אין יום, אין לילה. הנתונים הם נורא פשוטים, 4% ירידה לא מוסברת. זה שאלה, בטח שזה עלה לי בבריאות. זה בדיוק עובד בצורה כזאת, כי כשאני נותן לך את האחריות... 3 שנים עברו מאז אירוע הלב הראשון של ראובן ריכטר, מייסד ומנכ"ל של אחת מחברות הפיננסים הגדולות בישראל. יש לי לחץ. העבודה המלחיצה הזאת חד משמעית הביא אותי להתקף לב, שמו אותי בתוך המועדון הזה. החברות במועדון האנשים שעברו התקף לב היא לכל החיים. כשיש לנו 100 התקפי לב, 50 תורים אצל אלה שכבר היה להם התקף לב. כך שאדם שעבר התקף לב הוא בסיכון גבוה. אני לא מתגרה בגורל פעמיים. אני משתדל מאוד להיות כל הזמן צמוד למכשיר ניטור. כל דבר הכי קטן, מרים טלפון, משדר את ה-EKG, מה שנקרא to be on the safe side. בכירי הרופאים במחלקות הטראומה והקרדיולוגים בישראל שותפים היום לקביעה שמרכיב הזמן באיתור מוקדם של אירוע לב הוא הרבה יותר מקריטי, במיוחד עבור מי שכבר עברו אירוע לבבי. מרגע שמתחיל התקף לב, מתחיל מרוץ נגד הזמן. ככל שהזמן חולף, יותר ויותר שריר לב הולך לאיבוד. הצלקת יותר גדולה והלב נהרס יותר. המשמעות של זה, זה ההפיכה שלך מאדם בריא לאחר התקף לב שטופל בהצלחה, לבין אדם עם נכות. בדיקת צוות החדשות מעלה שנטלי סקיולייף היא היום החברה המובילה בישראל לשירותי רפואה עבור האנשים שלקו בליבם. שלום, מדבר אופי, אפשר לעזור? החברה אפשרה למצלמה לתעד את מאחורי הקלעים שלה את מוקד המצוקה הטלפוני. כמה לחץ דם כרגע יש לך, גברתי? כאן מבינים שכל שנייה חשובה. נטלי, שלום, דוקטור אלכסנדר. יש כאן רופאים בכוננות תמידית ומכשור הנחשף כאן לראשונה, מאפשר אבחון מיידי של מצוקה בלב. יש לך מכשיר EKG, אתה יכול גם לשדר. דוד הרשקוביץ, שעבר אירוע לב ראשון לפני 5 שנים, הוא כבר חשב שנרפא לגמרי, למד על בשרו ובעיקר על הלב שלו, עד כמה חשוב להיות מנוי לחברה מצילת חיים כמו נטלי, דווקא עבור מי שכבר עבר פעם אחת את החוויה הקשה. רציתי ללכת, לא כל כך יכולתי ללכת, לחסתי על הלחצן, באופן מיידי קיבלתי תגובה של המוקד, אני חושב שזה היה עניין של כמה דקות, ואז נכנסו, היה פרמדיק היה... כל מנועי נטלי סקיולייף מקבלים את המכשור המודרני ביותר המאפשר באמצעות שיחת טלפון רגילה מכל מקום בעולם לדעת בדיוק מושלם מה מצבם. להתחבר למוקד שיש בו אפשרות למסור למעשה את הראשים את הגה ושרופא מיומן יאזין לסיפור. מתברר שההיסטוריה הרפואית של כל המנויים עולה מיד כאשר המנוי מתקשר למוקד המצוקה הזה. המשמעות ברורה. אנחנו מגיעים וכבר בדרך מקבלים מידע רפואי מהמוקד, כך שברגע שאנחנו עולים הביתה עם כל הציוד הכבד, אנחנו כבר יודעים לקראת מה אנחנו באים. זה מאוד עוזר לנו בטיפול, זה חוסך זמן. היה לי מזל שהיה לי את הלחצן. אם היו מתעכבים והיו מגיעים יותר מאוחר, אני לא יכול לשער מה היה קורה בעצם. מהנתונים החד משמעיים שנאספים כאן במוקד המצוקה שנטלי עולה שיותר מ-85% מהפונים לא צריכים להגיע לבית החולים ויכולים להסתפק במעקב רפואי וביקור של רופא בביתם, למעשה נחסכת מהם הנסיעה לחדר המיון. זה צד אחד הם מאבחנים מאוד מדויק את אלו שצריכים את הטיפול, אבל מרבית החולים שפונים אליהם לא צריכים לפנות לבית חולים. מתקשרים ופותרים את הבעיה בטלפון והם לא צריכים לזוז מהסלון שלהם. רחל כהן לא תשכח לעולם את הערב שבו התרחש אירוע הלב השני שלה. הרגשתי כאבים חזקים, ואז אני אמרתי, אין, זה משהו שמתרחש לי בלב שלי. אלה היו רגעים שבהם הבינה עד כמה הייתה קריטית כל שנייה, עד כמה חשובה הייתה ההחלטה להיות מחוברת למוקד המצוקה של נטלי. פתחו את הדלת ובאו והצילו אותי. פשוט הצילו אותי בשני. אנשים האלה חייבים לדעת שככל שהם יהיו יותר מחוברים לאמצעי עזרה ראשוני מהיר, הם יכולים להינצל ולצאת מזה בשלום.
דוקטור ג'קי אור כבר ראה בחייו הרבה מאוד ישראלים שחייהם ניצלו הודות לאבחון המוקדם שעשו דרך הטלפון. אדם שחווה אוטה בשריר הלב יכול לפתח חרדות, הוא יכול לפתח מחלות שהן לא גופניות בכלל. היו לי כבר כמה אירועים שהייתה לי תעוקה, הייתה לי הרגשה רעה, הייתה לי זהה באמצע ישיבת עבודה. הקשר הזה למוקד כזה יכול בהחלט לתת לו את השקט הנפשי שיש לו מערכת תומכת. לקחתי את הכדור שלי, שמתי את המכשיר, נתנו לי את התשובה במקום. ראובן ריכטר קיבל מבחינתו בחזרה את השקט הנפשי. חד משמעית, שקט נפשי, אני יודע שיש מישהו 24 שעות ביממה שנותן לי את המענה. צוות החדשות עקב מקרוב אחר הפעילות בחברת נטלי סקיולייף. אין זה סוד שמדובר בחברה עסקית, אבל מספר האנשים שחייהם ניצלו בזכות המערך המקצועי הזה הופך את העבודה כאן גם, ואולי בעיקר, לשליחות. מי שהציל אותי זה בעצם ההיענות המהירה של נטלי. והנה, אני חי.